ה-23 בנובמבר 2011, רחובות נשברה, טומי לי חוגג יום הולדת. טומי לי, היחצן הענק, מגה יחצן, שותף שלי, אח שלי היקר, מגיע לך, תראה מה עשית פה יום רביעי שהמקום בכלל סגור. טומי, אני אוהבת אותך, הרבה מזל טוב. המון מזל טוב לטומי לי, מני זיו שרביט, אוהב אותך. כבר יש לו עוד, הם ראיתם? טומי לי, חבר יקר, ויוסי בוארון, האיש עם השרירים, באתי לכבד אותם באהבה, יש להם יום הולדת. איך החולצה? בסדר? תשים! רק על הקווים, רק על הקווים. רק על הקווים. אני אוהבת אותך, גאה בך, על כל מה שהגעת עד עכשיו, אני שרופה עליך. אוהב אותך אחי, שיהיה המון המון מזל טוב. טומי לי, רק אני יודע בין כמה אתה, אני לא אספר לאף אחד. אלי לבנות, אוהב אותך ממני, איציק סיטון, המון מזל טוב. יקר, אני אוהבת אותך, אהוב אנשים, מטורפת עליך. המון המון מזל טוב טומי, אוהבים אותך באמת. טומי לי, המון מזל טוב, אוהבים אותך. טומי, אני רוצה לך המון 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 מזל טוב, אתה מספר אחד. טומי לי אח שלי, אוהבים אותך, צוות הדיזל, אבי סמילה, רש מלצמן, רוצה להגיד לך שאתה בן אדם זהב. המון מזל טוב לטומי לי שחוגג היום יום הולדת. ערב טוב אורן, ערב טוב, מזל טוב לטומי וליוסי בוארון, חברים שלנו, אחים שלנו, שלהם עד 120. טומי, נשמה טובה, המון מזל טוב, אני שמחה להיות כאן איתך ולחגוג איתך נשיקות. במזל, קודם כל, בבריאות, באושר באלף, וגם בעין, לא יזיק. והרבה הצלחה. יוסי בוארון היקר, המון מזל טוב. אני שמחה להיות כאן איתך, אתה בן אדם מקסים ומדהים. תודה רבה לכל האורחים שבאו לכבד הערב. היה לי מאוד כיף עם כולם. שמח מאוד. תבואו כל שנה בעזרת השם. אורן עם הכובע, אוהב אותך. ומזל טוב גם לטומי. גם לטומי, הרבה מזל טוב, וכל מי שחוגג פה מזל טוב. טומי, אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך, אתה כמו אח בשבילי, אתה בן אדם מדהים. אני אומר לך רק טוב, ותמיד יש לך פינה בלב. ואתה יודע מה? כמו שהוא פירק את המקום היום, יש לו עוד איזה כמה שנים טובות להמשיך להיות יחצן. טומי לי, המון מזל טוב אח שלי, וכרגיל, אם אורן ותומר נמצאים פה, מן הסתם זה אירוע מתוקשר ביותר. אין לי מילים להוסיף. מה שהולך בפנים, באמת שלמה המלך קם לתחייה היום. טומי לי, הבאת פה במשחק. פסטיבל השנה. כן, טומי. המום הולדת. כן.
תומי לחוגג יום הולדת באמרי מגבר. זה כבר הפך להיות מסורת, זה יום הולדת השלישית שלו. חיים שלי גמד, חיים שלי גמד. הוא שבר את הכניסה כמו ביום הולדת שעבר גם השבוע. יפה, מזל טוב, עד 120, בריאות ומזל, וכל השאר זה בונוס. מתים עליך, שברת את המקום, עשית את זה ובגדול. וגם מזל טוב ליוסי בארון. ומזל טוב ליוסי בארון. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שלקח חלק בערב הזה, קודם כל יחצנים, תודה רבה לאורן דהרי, תודה רבה לקהל היפה שהיה פה היום. יחד איתי היום אני רוצה להזכיר, וחשוב לי להזכיר, חייגו יוסי בארון, המאבטח מספר 1 בארץ, של כל האומנים בארץ, שהביא לי פה הרבה אומנים היום. מאחל לעצמך לשנה הבאה. מה שאני מאחל לך. וואו.